השר אלי כהן, בוקר טוב. שלום רב. אז עוד יממה וחצי, פנינו לבחירות. ממש כך, עוד כ-40 שעות נותרו לניסיונות האחרונים לבוא ולפעול להקמת ממשלה. מה יקרה ב-40 ומשהו שעות האלה שלא ראינו כאן במשך חודשים? מה יקרה? קודם כל, אני חושב שזאת היא הזדמנות לבוא ולהגיד לליברמן, חזור הביתה. אתה מדבר על האתגרים המאוד משמעותיים שמונחים לפתחה של מדינת ישראל, גם בצד הביטחוני, גם בצד הכלכלי, במגוון דברים. זה הזמן להניח בצד... אתמול הוא אומר שהממשלה צרה היא צרה. אז זה הזמן להניח בצד משקעים אישיים כאלה ואחרים. ממשלת אחדות עדיפה על ממשלה צרה, אבל ממשלה צרה עדיפה על בחירות. אבל איך הוא יחזור עכשיו? עכשיו אתה לצורן ליברמן צריך לבוא ולבחור. אתה לא יכול להיות במערכת הפוליטית שאתה אומר, אני לא תומך לא בזה ולא בזה, או שאני בא ותומך בשניהם. ברגע שלא עלה בידינו לבוא ולהקים ממשלת אחדות, תבחר. זה מה שמצפים לך הבוחרים. יש שני מועמדים, נתניהו או גנץ. וליברמן, אתה איש ימין או איש שמאל? מההיכרות והניסיון של ה-25 שנה האחרונות, ליברמן הוא איש ימין. ולכן אני מנצל כאן את הבמה אצלכם בוויינט, אומר לו ליברמן, חזור הביתה, אפשר לשבת, אפשר להגיע להסכמות, אפשר להגיע עם החרדים לפשרות, אתה מכיר אותם, היית מנכ״ל הליכוד 30 שנה, חיית גם אגב, איתם... בפיזור הכנסת האחרון, בנימין נתניהו עמד בכנסת, אני זוכר את הפריים, וקרא לליברמן, הוא שיצטרף לשמאל. קודם כל, אתה יודע, אם עכשיו אתה יכול לעשות לא 5 דקות, אתה יכול לעשות סדרה על יחסי נתניהו-ליברמן, עליות ומורדות וחזרו, וכולנו זוכרים את נאום שהפתיל הקצר שהוא ערך, אז אני מציע, בוא עוד הפעם נעריך את הפתיל לשני הצדדים, ובואו בנושא הזה נגיע להסכמה. מה הוא ירוויח מזה פוליטית? מה ליברמן ירוויח מהסיטואציה הזאת פוליטית? הרי הוא התגלה כפוליטיקאי שהכי עשה, מה זה פרסה? עשה פה סיבובים סביב עצמו. אני חושב שדווקא בעת הנוכחית הציבור יעריך את מי שימנע ממדינת ישראל בחירות שלישיות מיותרות. אני חושב שדווקא הציבור יעריך. עכשיו, אנחנו אומרים, אף אחד לא יצא וכל תאוותו בידו. אף אחד אין לו 61 מנדטים. לא לליכוד, לא לכחול לבן, לא לליברמן, ולכן באים, יושבים בנפש חפצה, רואים איך מגיעים להסכמות. ואני יודע שיש נכונות מצד כל הגורמים. אתמול הייתה פגישה של כ-60 ראשי ערים מהליכוד, אמרו לליברמן, ליברמן, אנחנו מכירים אותך עוד מימיך כמנכ״ל הליכוד. אתמול יצאה פנייה על ידי יושבי ראש הסניפים של הליכוד, ליברמן, בנושא הזה, בוא תראה איך מגיעים להסכמה. ואני אומר, ליברמן, אוקיי, תצא למערכת הבחירות, מה תגיד עוד הפעם? אחדות? אתה רואה שבנושא הזה אין הסכמה. אבל השר כהן, יש דרך יותר פשוטה. בבקשה. להקים ממשלה. אומר בני גנץ אתמול לנתניהו, צא, עמוד מול המצלמות, תודיע שאתה מוותר על החסינות, והנה, נקים ממשלה תוך 5 דקות. מה הבעיה? תראה, זה פשוט. אני רוצה להגיד לך, שוקו, מדובר בעוד ספין, וכי למה? שלא יום בבוקר את אלעזר שטיין, אם לצורך נתניהו בא ואומר, הוא מוותר על החסינות. מקימים ממשלה, נתניהו ראשון, מתחילים חצי שנה. שטרן, אמר בני גנץ, יותר טוב מזה. אז הנה אני אומר לך, היום בבוקר שהם מתראיינים, הספין נחשף, הם אומרים לא. נשב בשולחן המסע ומתן. אנחנו מוכנים עכשיו, אחרי שנתניהו יגיד את זה, לבוא ולשבת למסע ומתן. בסדר, ככה עושים מסע ומתן פוליטי, השר כהן, אתה מכיר את זה? לא, ככה לא עושים מסע ומתן שנשארו, איך אמרתי, יממה וחצי, על השעות הרוב להקים. אז מה שמעניין אותם שוקו, הם מבינים שנתניהו נכס אלקטורלי, ואכן הם רוצים לבוא ולהוריד אותו. אז תחשפו את הבלוף שלהם, תצאו ותגידו, אין חסינות. אז הנה, אגב, אני אגיד לך את הדבר הבא. אם הרי מקימים ממשלה, הרי לא עלה במסגרת השיחות איתם מסוגיית החסינות, או בואו תתמכו בחסינות. הרי אם מקימים ממשלה, אני אלמד אותם איך זה עובד. על מנת להעביר כל חוק או כל הצבעה בעניין החסינות, צריך רוב. ואני מגלה לך, ואני גם הם יודעים את זה, שאין רוב, הליכוד לבד, אין רוב לבד. אז עד רבה, אז שראש הממשלה יגיד, תקשיבו, אין לי רוב, אני לא מבקש. לכן עצם זה שאם עם כמה ממשלת אחדות, אז מראש אפשר לבוא ולהעביר את החסות. אני בשיחות שלי גם עם ראש הממשלה, הוא מאמין בחפותו, הוא מתכוון להילחם על חפותו, גם בנושא הזה בבית המשפט, אבל אנחנו ראינו היום עוד ספין מבית היוצר. אבל תראה, השר כהן, עשו אתמול כחול לבן מהלך יפה, באו, בא יאיר לפיד, אמר, אני מוותר על הרוטציה, הנה, צעקו, יאיר לפיד ראש ממשלה, הלכתם נגדו כל הכוח, ויתר על הרוטציה. יכול היה לבוא אתמול בנימין נתניהו, להגיד, אני גם מוותר על החסינות, אני הולך למשפט, אני אצא זכאי, הכל טוב. שוקו, היית חושף את הבלוף שלהם בשנייה. גם אתה מוותר על לראיין ב-CNN, וגם אני מוותר על ההצעה להיות חבר קונגרס בארצות הברית. ההצעות של צורן, הוא ויתר על משהו שאף פעם לא היה לו, ואף פעם לא דובר ברוטציה, שיהיו 3 ראשי ממשלה ברוטציה. אגב, אני חייב לומר לך את הדבר הבא. כל הגישה הזאת, שיש 4 אנשים
שמנהלים ביחד מפלגה, זה לא קורה. כן, אבל זה כבר לא קורה. הם בעצם הוציאו לכם את העוקץ של הקמפיין. אחד אומר משהו, השני מתנגד. אחד אומר בנושא הזה. אבל זהו, אבל השר כהן, זה נגמר. אז לכן אי אפשר בנושא הזה לבוא ולוותר על משהו שלא קיים. אבל הנה, באנו ודיברנו עכשיו, הנה אני כאן מניח לך על השולחן את הדבר הבא. תעלה מישהו מכחול לבן ותגיד, השר כהן היה כאן. אתם מוותרים על החסינות, כמה ממשלה, נתניהו ראשון, הולכים חצי שנה? אם תשמע את התשובה, כן, אני מתחייב להגיע לכאן לאולפן, עוד שעה או עוד מחר בבוקר, לבוא ולהגיע ולהתקדם. אבל הם עצמם, איך אתה אמרת? כבר הם מודיעים על הרוטציה. למה הם מודיעים על הרוטציה? כי מבחינתם כבר הולכים לבחירות. והנה אני כאן אומר היום, נכון, שנותר עוד כ-40 שעות, לא, זה מסר שהם משדרים לכם. לא סתם הם עשו את מסיבת, לא מסיבת העיתונאים, זה ישיבת סיעה. הם עושים קמפיין בחירות. לא סתם הם עשו את זה, לא, אבל הם יכלו לעשות את זה גם ביום חמישי, הם עושים את זה עכשיו. עכשיו הם מודיעים על הרוטציה? כי הם אומרים לכם, לא יהיה לכם קמפיין, כי כל הקמפיין היה לפיד גנץ, ועכשיו אין לפיד גנץ. את מסכימה שמה שהם אמרו בנושא של ביטול הרוטציה, זה למעשה זה כבר הקמפיין, והחסינות זה הנושא של הקמפיין. כן, אבל אני חולקת עליך בזה שהם יכלו לעשות את זה ביום חמישי, והם עשו את זה אתמול. תבואו לממשלת אחדות, שימו את הדברים בצד. יש חוק במדינת ישראל. אף אחד לא דרש מכם לבוא ולהצביע לחסינות. אף אחד לא אמר, בא ואמר לכם, כן, חבר'ה, בואו נקים את האחדות, אבל אתם מתחייבים במסגרת האחדות. לא עלה, לא דובר אף פעם בנושא הזה על ידי צוותי המסע ומתן. הם כבר איבדו את התקווה לבוא ולהקים ממשלה בישראל. אני חושב שעדיין לא מאוחר. הרי צריך להזכיר, יהיה חתימות, לנתניהו יש 61 חתימות, נוכל להתכנס תוך 14 יום, להגיע להסכמים, ואפשר להגיע להסכמים. אני יודע שגם אצל הסיעות החרדיות וגם אצל ליברמן, שים את המשקעים האישיים בצד, תעזור למחנה הזה. שאלה אחרונה, הבוקר פורסם בידיעות אחרונות, שהחלטת לעצור את המכרז של הרכבת הקלה, פה כולם צמאים לתחבורה ציבורית, מה יש לך נגד? קודם כל, אני בעד הרכבת הקלה, אני בעד פרויקטי תשתיות במדינת ישראל, אבל דבר אחד, יש דבר שנקרא רכש גומלין. כל האנשים הזרים, כל החברות הזרות שבאות לבוא ולעבוד במדינת ישראל, מחויבות לבוא ולקנות בתעשייה הישראלית. אנחנו פרסמנו לפני שבועיים רק נתון של האבטלה של 3.4%. נתון האבטלה הכי טוב ב-50 שנה האחרונות. לפני כשבוע הייתי יחד עם ראש הממשלה, פתחנו 15 מפעלים באשקלון. השנה חרף מלחמת הסחר, היצוא הישראלי יגיע ל-115 מיליארד דולר. אני מנהל את מדינת ישראל כמו עסק. כל שקל שמגיע למדינת ישראל, אני לא מתכוון לוותר עליו. נטע יכולים בדיוק ב-24 שעות לבוא ולפתור את זה. לרשום את הדבר הבסיסי, 25% ממה שאתם מקבלים במדינת ישראל, אתם מחויבים לבוא ולקנות במדינת ישראל. אם טראמפ אומר אמריקה פרסט, אז אני אומר גם ישראל הקטנה, שאנחנו לא מעצמה כמו ארצות הברית, אני אומר ישראל. אם מרקל אומרת גרמניה, אם מודי אומר עוד, אז אני אומר קודם כל אכפת לי מהעובד הישראלי, אכפת לי מתעשייה כחול לבן, ואין כזה דבר שאין משהו לבוא ולקנות במדינת ישראל. לכן אני לא יוותר על שקל אחד שמגיע למדינת ישראל. קולך נשמע הרבה בזמן האחרון, אבל את המנהיג הקודם שלך, מה שנקרא השר כחלון, שומעים פחות, הפרישה מתקרבת, ככה יש שמועות כאלה. תראה, כמובן שיש לו לבטים, יש לו מחשבות. לדעתי, כחלון היה אחד משרי האוצר הטובים ביותר שהיו במדינת ישראל. אני גם אמרתי לו, משה, תבוא, תתראיין, תדבר על מגוון ההישגים, שאני רואה את האבטלה, שאני רואה את הצמיחה, שאני רואה באמת הנושא הזה, את השקל החזק. ואני יכול לומר לך, אני אכפת לי מכל בן אדם ואדם. אתה יודע, קלטנו 15,000 עובדי קבלן, להיות עובדים מן המניין. שאלתי על הפגישה של משה, אתה הגעת ל-15. אם אנחנו הולכים, אז אני אומר לך, אני בשיחות שלי איתו, ואני אומר לו, משה, תישאר. אני חושב שמשה כחלון הוא נכס. אם הוא פורש. הפוליטיקה הישראלית, ואני חושב שהוא אדם ראוי, אדם טוב. בתקופתו, הפערים החברתיים הצטמצמו בצורה משמעותית. ואני, מה שנקרא, חושב שנכון שהוא יישאר, יש לו תרומה חשוב. אם נלך לבחירות והוא עוזב, השריונים שלך לצורך העניין עדיין בתוקף? לא, אנחנו כבר בליכוד. כלומר, בליכוד. כן, גם משה כחלון וגם אני, אנחנו בליכוד, אנחנו חלק מהליכוד, ולכן אין שירים. רק רצינו לוודא, כי פנינו לבחירות. אז אני מודאגת, אני מעריך את זה. השר אלי כהן, תודה. תודה לכם.